בפרקים הקודמים, בהתמחות, שנה, השבטים יחולקו על פי בחירותיכם, כדלקמן. בקומה 40, השבט הראשון, ובקומה 39, השבט השני. כאשר השנה, בהתמחות, מי שיודח מהמשרד, לא יעזור אותו מיידית, אלא יועבר למתחם הזומבי בקומה 25. משם, מי שיודח מהמשרד, יעזור אותו סופית לווילת המודחים בקומה 38. בקיצור, אני עובר על ההסכם. אמרו משהו מניות, זה, אני לא מבין, מה קשר ספא? נו, ספא עכשיו, זה אולי להפתשיבה. או, דוארי, דוארי. בבקשה, בבקשה, חבר'ה. וואו, וואו, מזימת פרס. מזימת פרס, תראו. ככה. הזורעים בדמעה ברינה יקצרו, בכל הכלים שרכשתם, מיד תשתמשו. זו משימה חשובה, מהותית. וכמובן משפטית, או משפטי משהו, שכנעו מתאמת לצלם עבורכם מיידית. משימה זו תדרוש מכם חוכמה, מהירות וגם כוח, שכן את המסמכים יש לצלם ללא קוד עובד וללא מספר לקוח. אלה, מה קורה חיים שלי? שומעת בבא? יש מצב את באה לעזור לי שנייה? משהו דחוף, כפרה עלייך. כן. יו, איזה מלכה, איזה מלכה עליי. אני מביא לך פסק זמן, שוקולד עם מה שאת רוצה, דייטים. רק כפרה עלייך, אני צריך איזה מה זה דחוף. יאללה. תודה, ביי. היי, hey, שומעת? זה באמת, סורי על ההפרעה, אבל באמת, זה ממש שנייה אחת. יש משהו ממש ממש קצר, אוקיי? זה, באמת, זה כלום זמן, אז אם, כאילו, זה בסדר מבחינתך, וזה פשוט ממש ממש חשוב לי, אז אם תוכלי בבקשה, דיסקלמר, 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 פליז. כן. אלה, דחוף. הנועל הקבוע, דוץ, שני עותקים, בלי מספר לקוח, בלי קוד עובד, מצידי שים את זה על רבית. עכשיו. Yes, yes. Of course, sure. Yes, yes. Yes, no, sure. Okay, bye. Yes. תראה, המפתח בהישרדות זה האנגלית. אני לא סתם בשבט הבינלאומי. היום הכל קורה באנגלית, הכל, המיילים באנגלית. אפילו הדיבורים במשרד באנגלית. קופי, טי, מיסטר, סר, kind regards, best regards. הכל באנגלית, הכל קורה באנגלית. זה הכל, אין היום כבר מקום בעברית. אני בגלל זה בבינלאומי, בגלל זה אני עובד עם הגדולים באמת, אני עובד עם לורנס, אני עובד עם ריק איש, ריק מן, אני עובד עם כל מיני מהגדולים באמת, עם היתר. אדר, אדר. איזה אדר? היתר. באמת מהגדולים, עם גין, קליין הנדלר. עם כולם, אני עובד עם כולם, באמת אני עובד עם כולם. ולכן אני אומר לך, המפתח זה אנגלית. והנה, בגלל זה אני פה, בגלל שאני פה. סוסקוזמי. יס, יס, אוף קורס. קובי? אמא! קובי! אמא! קובי, חיים של אמא, איפה אתה, קובי? קובי, ב-11 וחצי בלילה, קובי! קובי, עשיתי קובה, חיים של אמא. יו, קובה? אתה לא מאמין? קובי. לא, אני לא אצא פה בחיים, אמא. אמא מתגעגעת, קובי. יו, שנים לא ראיתי אתכם, שנים.
ההתמחות בחסות, סודה... לא, זה לאורחים. בוא, קח. סודה שואבס גדול! כי למה לפנק? כשאפשר לחסוך עליך. מצאתי. מה כתוב? חברים, כמו שאתם יודעים, הדבר החשוב ביותר במשחק הזה הוא להתחבר בין השותפים הכתובים על הדלת. המשימה הבאה היא משימת האש. האחרון מביניכם שישאר לשבת במשרדו של חודה בלי להשתעל, יזכה בחסינות האישית. כמעט מה לאכול. יש קצת קוטג' אם מספיקים בבוקר או בייגלה, אבל אין סושי. הרבה זמן כבר לא היה סושי. בדצמבר היו פה כל מיני אירועים של מתמחים, טרום מתמחים, פעוטות שיום אחד יום מתמחים, והיה סושי כל הזמן, בשפע, שזו הייתה תקופה נהדרת. ועכשיו? עכשיו אנחנו בקושי מסתדרים, חיים מהיד אל הפה. ופשוט אין לנו מה לאכול. מזל שהייתה לי עסקה לאחרונה והגישו קצת פירות ואגוזים, אז יכולתי להבריח לשבת שלי. אבל כבר עברו כמה ימים מאז. קשה. ההתמחות בחסות. אספרסו. What else? מה what else? רויאל קפוצ'ינו. טוב, חברים, התכנסנו כאן היום כדי לדון בעסקאות הגדולות של המשחק. איתן, זה לא הפורום הנכון. בואו נתקדם. אתה צודק. חברים המתמחים, מי ראוי להישאר בסוף השנה? מה אתה חושב על אביטאי? מי זה? זה, המתמחה שלך. זה המתמחה שלי? הייתי בטוח שהוא מנקה כאן. וואלה, מקצועית הוא לא משהו, אבל נראה לי הוא שחקן סבבה בכדורגל. אפשר להשאיר אותו, וואלה, אין בעיה של כסף. חשוב, אוקיי. מיקי, מה איתו? הוא בחור טוב, הוא... שוחה. שוחה? בחומר? לא. שוחה איתי בריכת כל בוקר. ביקורת שם. מה אתה חושב עליו? זה אבא שלו משחק איתי גולף בקאנטרי. חמד של בחור. זה אותו מתמחה ששולח לי לפייסבוק מתמחים תמונות כל הזמן, הוא חייב להישאר. זה חשוב. ותגיד לי, דוקטור, מה עם המתמחה שלך? הוא על הכיפק, הוא מסדר לי חינם עם לקלרה. איזה קטע, שחר, זה אותו מתמחה שגם גילה לכולם שטסים ביוני 16 לפראג. מה גילה? איך גילה? בוא נעשה, אני איתי לקוח לצעוק עליו, אני לא צריך לדעת כולה. איפה המשטרת שלי? חברים? מספיק, חבר'ה, אם אתם הולכים להתנהג כמו ילדים, אף אחד לא נשאר. זהו. ההתמחות בחסות. גבר, קרה לך ואתה קצת מתבייש להודות? נמאס לך להתקשר למגדלים ולבקש שיחממו את החדר? חדש! מפזר חום שוחרר! להשיג אצל איזי!
מחזור מרץ 15. ערב טוב, שחר! ברוכים הבאים למועצת השבט. מחזור מרץ 15, השותפים אמרו את דברם. כולכם מודחים מהמשרה. מה? רגע, שחר! יש לי הפתעה בשבילך. אני לא מודח מהמשרד, אני נשאר לך. מה מצחיק? שב, שב, רון. רון, פסלון חסינות לא יעזור לך. מה? אף אחד לא נשאר. כולכם מודחים מהמשרד. מחזור מרץ 15, קחו את הכרטיסי עובד שלכם וזרקו אותם למחזורית בדרך החוצה. Thank you.